צהריים טובים. כל דיבור ודיבור של אלו המעשיות יש בהם כוונה עצומה. המקום שסיפורי רבי נחמן תופסים בתרבות הישראלית והיהודית הולך ומתעצם, והדברים האלה נידונו גם במושבים קודמים של הכנס הזה. אני יכול לומר שבהקשר מסוים סיפרה לי קולגה שהיא עברה על תוכניות הלימודים של המדרשות ושל המכינות הקדם צבאיות, והיא אמרה לי שעד כמה שהיא זוכרת לא הייתה ולו מכינה ומדרשה אחת שלא היה להם שיעור או לימוד ברב נחמן ובסיפורי המעשיות. במרחק של שנים הסיפורי המעשיות הפכו לקלאסיקה שמוצאים בהם טעמים שונים ועולמות שונים של עולמות קיומיים שונים ועולמות שונים של מחקר, וזכר רבי נחמן כמו מה שזכו כמה מההוגים החסידיים שדבריהם הפכו לקלאסיקה שעולה על שולחנם של רבים היום, כאשר בני דורם מתנועות אחרות לא זכו לזה. ואנחנו יודעים היום שבצער, אבל אפילו בחוגים לספרות לא עוסקים בספרות שנכתבה בתקופה המקבילה בספרות העברית, ועיקר הדיונים בתחומים האלה נעשים יותר בחוג של ההיסטוריה ותולדות הספרות. ולסיפורים האלה יש איזשהו כוח מדהים שאנחנו מנסים עדיין לעמוד על פשרו. אני רוצה, יש לנו ארבעה דוברים, ואני רוצה להזמין בשמחה רבה את פרופסור דן מירון. פרופסור דן מירון הוא אחד מגדולי חוקרי הספרות העברית לדורותיה, ואני אקרא גם את השייכות הרשמית: החוג לספרות עברית, האוניברסיטה העברית בירושלים, הקתדרה על שם ליאונרד קייב לספרות עברית ומשווה באוניברסיטת קולומביה ניו יורק, אבל גדול מרבן שמו, ואני חושב שכולנו מכירים, והכניסה המשמעותית של פרופסור דן מירון לתחום הזה של סיפורי מעשיות של רב נחמן היא בעיניי תקווה גדולה שכבר שמענו ונהננו ממנה, אבל נראה לי בכלל שזה איזשהו פריצת דרך לרבים אחרים אחריו. רבותיי, שמח להיות כאן. אני מצטער שבגלל כל מיני אילוצים לא יכולתי להיות בהרבה מושבים של הכנס. אני מבין שהייתה הבוקר הרצאה מיוחדת שהוקדשה למעשה בבעל תפילה, שחשבתי לרכז את עיקר דבריי על בסיפור המופלא הזה, ולכן אני קצת אצמצם את הדיבור על הסיפור הזה ואנסה לומר דברים קצת יותר כלליים. אביא את הסיפור הזה כדוגמה. המחקר והמחשבה התיאורטית על רב נחמן, ואני מתכוון בעיקר לרב נחמן האומן, מי שכתב את הסיפורים, ובמיוחד, זה לא רק, את 13 הסיפורים המעשיות משנים קדמוניות, זה הטקסט, יצר את הטקסט הקנוני החשוב ביותר בעברית וביידיש במחצית הראשונה של המאה ה-19. אין שום ספק שאין שום יצירת ספרות בעברית או ביידיש של התקופה, ויש הרבה יצירות חשובות כמו מגלת מירין, שהיא יצירה גאונית בפני עצמה, שהיא מעניינת כמו הספר הזה. אבל אנחנו עדיין מתחבטים ומתלבטים בשאלה איך להבין אותו, איך לפרש אותו ובאילו דרכים לגשת אליו. ידידי, המורה שלי, מנדל פייקש, זיכרונו לברכה, סיים את המאמר שלו על המפנה ודרך הבעתו של רבי נחמן בשנת קסו, שזו השנה שבה הוא התחיל לספר את סיפורי המעשיות, הוא קודם סיפר סיפורים אחרים,
הוא כותב שם שבדרך אל המעשיות הצטרף משהו שאסור לנו להעלים עין ממנו, והוא כוח יצירה אימפולס, אומנותי, שהוא לא בדיוק זהה עם החשיבה הקבלית, החסידית, שמונחת ביסוד הסיפורים. הוא איזה גורם נוסף, הוא איזה גורם אחר, שפתח אותם לכיוונים שהמחשבה המופשטת, התיאולוגית של רבי נחמן, אולי לא הייתה פתוחה אליהם. הוא אומר את זה בסוף המאמר, וכותב שם בין השאר, יש להדגיש כי הדעה הרווחת שסיפורי המעשיות של רבי נחמן הם ביטויה הציורי החזוני של משנתו הרעיונית ותו לא, אינה ממצה את התופעה שלפנינו. זיקתו של רבי נחמן אל הסיפור הייתה גם זיקת אומן מספר בפני עצמו. וזה הדבר שאנחנו מנסים ורוצים להבין כשאנחנו פונים אל המעשיות האלה. מה בהם הופך את האלגוריה הקבלית, החסידית, ליצירה אומנותית? ליצירה עזת מחשבה סיפורית, לא מחשבה תיאולוגית בהכרח. מחשבה שהיא בזמן ובמרחב ובעלילה ובדמויות, ולא במושגים כאלה ואחרים של הקבלה, שבהם השתמש רבי נחמן באופן מובן מאליו. פייקש בעצמו לא נותן לנו תשובה מלאה מהו האימפולס הזה, מהו הדבר הנוסף הזה, הגורם האחר שישנו בסיפורים. הוא עוזב אותנו במובן הזה באמצע הדרך. לפעמים נדמה שכל מה שהוא מתכוון זה בעצם שנחמן כתב גם סיפורים שלא עסקו רק באלגוריות קבליות, כגון שהוא כתב את הסיפור הנפלא הזה על מעשה בחכם וטעם, שהוא לא עוסק בנושא הזה, או הסיפור על מעשה בביטחון, שלא, מהתלה נפלאה, שלא נכנס ל-י' ג' המעשיות. אבל אז נשאלת השאלה, האם זה רק הדבר הנוסף? האם זהו הגורם המייחד, המייצג את האימפולס? האם בסיפורים הקלאסיים, הקבליים, מעשה בעבדת, ממעשה בעבדת בת מלך ועד השבעה, שבעת הקבצנים, לא מופיע גורם נוסף שהוא מיוחד ואחר מן המערך המונח בתשתית האלגוריה הקבלית החסידית שהסיפורים משמיעים, ושאנחנו נוטים להבין אותם כאילו היו אריזה שלו. כאילו לקח רב נחמן את הסיפורים והלביש אותם באיזה מעטה חזוני. זה באופן עקרוני לא יכול להיות כך. אני חושב שהמחשבה הספרותית לא סובלת את הרעיון שהפיכת, אפילו אתה לוקח את המערך האלגורי עצמו ומכניס אותו לזמן, מרחב, דמות, עלילה וכולי, אתה לא משנה בו שינוי מהותי בתוכו. הסיפור, עצם העובדה שאתה כותב סיפור, אומרת שאתה מספר משהו שסיפרת אותו בצורה לא סיפורית והוא אחר, והוא לא אותו דבר. בין השאר אני רק רוצה להעלות מחשבה, מדברים על המודרניות של רבי נחמן במובן זה שהוא הבין את העולם הקפיטליסטי, וזה רואים במעשה בבעל תפילה, הבנה עמוקה ומעניינת ומקורית. הוא הבין את עולם האימפריום, הוא הבין את נפוליאון, וזה גם כן אנחנו רואים יפה מאוד במעשה בבעל תפילה, אבל זה לא, יש ממדים רבים אחרים. למשל, כשרבי נחמן יוצר סיפור במרחב והסיפורים שלו משתוללים במרחב, התנועה במרחב היא עצומה בסיפורים האלה. אתה רואה, אם אתה מכיר את מסע הקפיטן קוק, שהפך לספרות עממית בכל רחבי אירופה, לרבות בעברית, לרבות למשל, הוא משמש כיסוד תורת השיר של וייזל בשירי תפארת, ואתה רואה שהוא
קלט את הדמיון, זאת מודרניות אצלו, ההבנה של מרחב העולם, שיש מדברות, שיש ימים, שיש מקומות נסתרים, שיש מקומות שאתה לא יודע אותם, ואתה מנסה לגלות אותם, זאת האווירה של המאה ה-18. אחרי המגלים הספרדים והפורטוגזים הראשונים, של ההולנדים ושל האנגלים, שגילו את העולם, את האוקיאניה, את אוסטרליה, וכו' וכו'. זה לא דבר יחיד. ברגע שאתה מכניס את זה לעלילה שמתרחשת בזמן, אתה רואה למשל דבר מופלא אצל רב נחמן, שלא יכול היה להיכתב לפני 1789. מלכים עפים. כל כך קל אצל רב נחמן להחליף מלך, להטיז את ראשו, להוריד אותו, לשים מישהו אחר במקומו. אפשר לחשוב שהדינסטיות האירופיות הגדולות נתנו דוגמה, לא לפני 1789. ואז אכן אנחנו אומרים שעריפתם של לואי ושל מרי אנטואנט תובעת את חותמה בסיפורים האלה. אז עצם העובדה שאתה לקחת סיפורים שעוסקים בספירות, בספירות וכו' וכו', ומה שהוא קורא, אני אדבר על זה תכף, הקיבוץ הקדוש, ואתה תרגמת אותם לזמן ומרחב באווירה של המאה ה-18, שינית את הסיפורים ואת משמעותם. והשאלה היא איך שינית, באיזה צורה, לאיזה דרך. לא עומד לרשותי הזמן להרחיב, ואני אדבר בראשי פרקים אחדים. אגב, אני רוצה להזכיר שאנחנו שרויים מבחינה תיאורטית בעידן שבו השתנה לגמרי, השתנתה תפיסתנו באלגוריה. ולטר בנימין, ובעקבותיו, ללא נטילת רשות והודעה בכך, דמן, שינו את תפיסתנו באלגוריה. האלגוריה היא איננה מייצגת התאמה של אחד לאחד כמו שחשבנו, כשאמרנו שהאלגוריה מייצגת התאמה כזאת לעומת הסמל שיש בו ריבוי משמעויות, אלא היא מייצגת יחסים ראויים בין הסימן למסמן. יחסים לא שלמים, יחסים שבורים. אצל בנימין זה תמיד שיירים, אבלים, משהו שנותר אחרי איזה חורבן. כך שגם ההבנה של הז'אנר האלגורי לא עובדת יותר מבחינה תיאורטית בתפיסה הזאת של אריזה, של ייצוג מסמנים בסימנים שמייצגים אותם באופן חד משמעי. אם לא חד משמעי, אם הייצוג פותח את המושגים שעומדים מאחוריו, לאן הוא פותח אותם? אז הבה נאמר שהוא פותח אותם לריבוי משמעויות. והחתירה לחד משמעות היא חתירה נגד המפנה שקיבלה חשיבתו של רבי נחמן בשנת 1806, שהיא מהחד משמעיות אל הרב משמעיות. אתן לכם כמה דוגמאות. ואני אפילו לא רוצה לדבר על כך על כל הסיפורים שנגמרים ללא סוף. הם מהווים בעיה בפני עצמה. האם זאת הצפנה, האם זאת החבאה של חזון משיחי שרב נחמן לא רוצה לגלות אותו, כל האפשרויות הללו הרי נידונו, ואני לא רוצה להיכנס אליהם. אבל למשל, כשאתם בודקים את הסיפורים, אתם מגלים שמתחת למתווה הסיפורי של סיפור מאוד שיש לו התחלה וסוף, שהוא נפתח בקטסטרופה, שערה, לפעמים קטסטרופה פחות איומה, שמבלבלת את העולם ומסתיים ברסטורציה, יש מתווה אחר. וזה המתווה של התלוי והעומד, של העכביש והזבוב, ושל הציפורים, ושל הלב והמעיין. זאת אומרת, זה מתווה שלא נגמר, ולא יכול להיגמר, כי אם הלב ירצה לרדת אל המעיין, הוא מאבד אותו. ולכן הוא מוכרח לחזור ולהתרחק ממנו. וזה מצב אינסופי של חוסר סופיות. זה מתווה כפול שהוא בעצם מכיל בתוכו סתירה בין שתי תפיסות מציאות. תפיסת המציאות האסכתולוגית, שאומרת הדברים מתקדמים לקראת איזה פתרון סופי שיפתור את כל הבעיות, ותפיסת מציאות שאומרת לא מתקדמים לקראת פתרון כזה, תמיד יש הלאה המשך של
תנועה בלתי פוסקת בין אפשרויות מנוגדות או אפשרויות שהן הזבוב נמצא מהצד האחד של הדף, העכביש נמצא מהצד השני של הדף, תמיד באה רוח ולא נותנת לעכביש לטרוף את הזבוב, אבל יחד עם זה היא גם לא מצילה את הזבוב, הרוח, הדף נופל מחדש והעכביש מתקדם מחדש אל ה, לעבר הזבוב. יכול להיות שכך נחמן הבין את חייו שלו עצמו, ולא רוצה להיכנס לביוגרפיה שלו ואת התפקיד של הזקן משפולה בחיים שלו עצמו כמי שנועד לגרום לכך שהדברים לא יגיעו לסוף. שהפתרון שהסתמן במגילת הסתרים שקיבלנו מצבי מרק הוא בולט באופן כל כך ברור, תאריכים, מה יקרה ב-1815, בפסח, איך הגאולה תבוא, באיזה שלבים, לא נשלח השטן, נשלח הזקן, נשלח האיש הזקן הזה שנחייך וצוחק בסוף הסיפור על הזבוב ועל העכביש, וזה לא יקרה. תמשיך להיות איזו התנודדות בלתי נגמרת. גורם חשוב מאוד שלא שמים אליו לב, זה הגורם ההומוריסטי. הוא חשוב מאוד אצל רב נחמן, ונחמן אומר, הוא אומר בלשון הזאת, צריכים לידע, כי כשצריכים לידע דבר, צריכים לידע הכתובס של אותו דבר. כי יש כל מיני כתובס ליצנות. אם אתה רוצה להבין פנומן, אתה צריך להבין את הצד הקומי שבו. ואם לא הבנת את הצד הקומי שבו, לא הבנת. כי הוא חלק אורגני מן העניין. אז צריך לקרוא חלק מהסיפורים לפחות קריאה הומוריסטית. וזה לגמרי לא קשה אם אתם משתחררים מאיזה אימת קדושה שכאילו ההומור מפריע לה, הוא לא מפריע לה באמת. אתן לכם דוגמה אחת או שתיים. הרי סיפור של באמת, איך אומרים, hilarious. הסיפור הזה על החכם שבא אל המלך הענב, ענב, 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 שאין כדוגמתו בעולם, כדי לגרום לכך שמרוב ענבה הוא יסיר את הווילון או את הקהילה שהייתה עליו, כדי שאפשר יהיה לראות אותו ולעשות פורטרט שלו. אז ככה, ראשית מסתבר שהמלך הוא כל כך ענב, שהמדינה שהוא הולך עליה היא מושחתת לגמרי. כי הוא כל כך הקיף את עצמו וסגר את עצמו מכל צד, שהוא לא מתעסק בשחיתות של כל המוסדות וכל הרמות של החיים במדינה מושחתים. אחר כך, החלק המשעשע ביותר, הוא איך החכם גורם לכך שהמלך הענב ירים את הווילון ויסתכל. הוא אומר לו שהוא עוד לא ראה מישהו ענב כמוהו. ואז המלך, מרוב התרגשות ומרוב זה שהעניבות הקטינה אותו והפכה אותו כמעט ללא יש, הרים את הווילון. ואז ראה אותו החכם והוא לקח את הפורטרט והביא אותו למלך. מהטלה פנטסטית, שלום הלחמית. מצחיקה מאוד מאוד. ולא לטעות, אם השימוש בסמלים הקבליים על המלך הענב, על המלך שלא רואה את העולם ומסתיר את עצמו מן העולם, יש פה בדיחה עצומה. אבל יש בדיחות אחרות והן מפוזרות על פני הסיפורים של רבי נחמן. אני אגע בזה תכף, לא רוצה לעבור את תחומי הזמן. תזכרו את החלק הזה במעשה ובעל תפילה, שאנשים לוקחים לעצמם את הזכות ליצור דתות חדשות על פי סולם ערכים, כבוד, רציחה, זנות או תאוות המין, כל דבר, אם הוא רק מושלם, הוא אלוהי, הוא אלוקה, הוא דת. יש שם קטעים מצחיקים בלי גבול. איך הם בוחרים את מלך הכבוד? איזה קפצן שצועק על כולם, וכולם נושאים אותו על ידיים, חושבים, נותנים לו כל כך הרבה כבוד, יהיה הוא מלך הכבוד. וכאלה יש הרבה, הרבה. כל הקטע הזה הוא קטע מצחיק מאוד. כל הקטע ההומוריסטי הזה. אבל לא רק הומור, ולא רק כתוביס, אלא גם ערכים נוספים שפותחים את הסיפורים ולא מאפשרים לנו, או צריכים לא לאפשר לנו, לקרוא אותם קריאה אחת בלבד.
ואגב, אני רוצה לומר, זה לא קשור, אבל כן קשור. הסיפורים הרי מלווים בסדרה שלמה של הערות, של הסברים, שאנחנו איננו, כלומר זה כך וכך וכך. ואנחנו לא יודעים של מי ההסברים, הם של נחמן עצמו או של נתן. אני מבין שיש בעניין הזה אפילו מחלוקת, שמבינים שחלק זה ככה וחלק זה ככה. תראו לכם שהיו עושים דבר כזה לסיפור של עגנון. היו מוסיפים לו, הכוונה להנ"ל, לזה שאמרו עליו קודם דבר כזה, הסיפור היה נעשה מגוחך לגמרי. על ידי ההערות האלה, אתה נוטל מהסיפור את הפערים ששומרים על מתח, אתה ממלא כל חור כדי להגיד, זה כאמור בו, כדעתם הנבוכה של אלה. אני מציע לקרוא את התוספות האלה עם גרגר מלח. בין שם של נחמן, בין שם לא של נחמן. לא תמיד הכוונה ברצינות. לעתים קרובות הכוונה היא, תחשוב ככה אם אתה רוצה, אבל זה לא בהכרח כך. וזה לא חלק אורגני מן הסיפור, ולכן הוא נוסף, הוא נספח אל הסיפור. תראו סיפור מושלם כמו מעשה בבעל תפילה. תתבוננו לרגע בסיפור, ותראו שיש פה שני סיפורים, שונים וכמעט לא שייכים אחד לשני. כן שייכים, אבל שהשייכות היא חיצונית. יש סיפור אחד על אנשים שנפלו בתאוות הממון, שהיא כנראה הקשה שבתאוות. ובעל התפילה בן הזמן, הצדיק, שמאוד חשש לגורלם הרוחני של האנשים האלה, ניסה להשיב אותם מתאוות הממון. ובסופו של דבר, אחרי הרבה דברים, גם הצליח. איך הצליח? זה סיפור לפני עצמו. אבל הצליח. זה סיפור אחד. וחלק גדול מאוד, כל איך לקרוא לזה, האקספוזיציה של הסיפור, עוסקת בזה. שבא לתפילה מאוד מאוד שקיים אורח חיים של טיפול ביחידים, בלבד. והוא היה בא אל העיר וגונב את היחידים ומעלים אותם, ואז יצא בעולם השמועה שהוא איזה מין קאט שגונב את אנשים. זאת אומרת, הדרך שלו הייתה לטפל ביחידים ולטפל בהם באופן אינדיבידואלי. כלומר, אם מישהו צריך ללבוש בגדי זהב, הוא ייתן לו בגדי זהב. אם מישהו צריך ללבוש קרעים, הוא ייתן לו קרעים. ואנחנו יודעים שזו הייתה הפרקטיקה של רב נחמן עצמו כמורה רוחני. אבל פתאום האיש הזה יוצא מההגבלה הזאת שהוא הגביל את עצמו לטפל ביחידים. והוא רוצה לטפל בציבור שלם, בעם, בקבוצה גדולה. למה? כי הם נפלו בתאוות הממון. והוא אומר למלווים שלו, לחסידים שלו, שהוא חושש שיקרו דברים גרועים שבגרועים לאנשים האלה. וקודם הולכים לשם אנשיו, ואחר כך, והם לא מצליחים לעשות שום דבר, ואחר כך הוא הולך בעצמו. והסיפור מתנהל לאורך הרצף הזה. יש סיפור אחר. והוא הסיפור של הקיבוץ הקדוש. הייתה שערה, העולם, חצר המלך נפזרה לכל עבר, כל האנשים שהרכיבו את החצר, כל אחד מהם גמר במקום אחר, לא יודעים איפה המלך, איפה הביתו, אשתו, איפה ביתו, איפה הנכד או תינוק, זהוב הטלטלים, שהוא אולי דוד המלך או המלך המשיח או משהו כזה. והעולם כולו בערבוביה. זה דגם, זה דבר שישנו בסיפורים רבים מאוד של רב נחמן. ההסתפחות, ההתפוררות, משהו, קרתה איזה קטסטרופה. אפילו היא לרוב גם לא מוסברת. היא דבר שאנחנו לא יודעים מאיפה הוא בא. הייתה שערה. המלך זרק ואמר שיקח אותך לא טוב. דברים כאלה. הקבוצה הזאת לאורך הסיפור הולכת ומתקבצת מחדש. הקיבוץ הקדוש הולך ונבנה מכל מיני פגישות של האנשים האלה. ואלה שני סיפורים שונים. נכון שהדרך להשיב את תאבי הממון
אל האמונה באלוהים, שהממון הוא איננו אלוהים, ואם אתה, יש לך הרבה כסף, אתה לא נהפך לאלוהים. זה תלוי בהתקבצות של הקיבוץ הקדוש. אבל למעשה, אלה שני סיפורים נפרדים, וגם אין שום הנחה או ראייה בסופו של הסיפור שהתקבצות הקיבוץ הקדוש הביאה את הגאולה. שהסיפור האנושי של החטאים והטעויות נגמר. אלא יש טעות אחת מסוימת שנגמרה, והיא הטעות של בעלי הממון. עכשיו, זה לא רק שני סיפורים נפרדים, אלא זה שני סיפורים סותרים זה את זה. שהרי הסיפור על פיזור הקיבוץ הקדוש, על פיזור חצר המלך, הוא סיפור על כך שהמרכיבים של הקדושה נהפכו לאלוהים של החילון, של החול. כל אחד מהם נעשה אלוה, אלוקה, כן? של משהו אחר. לרבות רציחה, לרבות יחסי מין, כל דבר ודבר קיבל ביטוי מושלם, והביטוי המושלם הזה כרוך בזה שהוא נעשה לאלוקי, ולמשל, אנשי המדינה שמאמינים בממון לא יכולים להיכנע לגיבור מפני שהוא ממאס בממון. לא מפני שהם מפחדים להיכנע לו, או שהוא ייקח מהם את ממונם. לא רק מפני שהוא לא מודה בפרינציפ שהממון הוא הדבר החשוב ביותר. הבעל התפילה, שהוא אולי הדמות העיקרית בסיפור, עומד במקום מוזר מאוד בסיפור הזה. ראשית, הוא נכשל. הוא ניסה להחזיר אותם לדרך הישר, ולא הצליח. עם כל ידיעותיו, זה שהוא הצליח להתחמק ולהיכנס לעיר, לעלות בהר שהוא מוגן מכל עבר, הוא לא הצליח לשנות את דעתם. כהוא זה. איך ההצלחה שלו הייתה מותנית בכך שהוא יבין את הסתירות שבין הדת החילונית. שיש סתירה בין דת הכסף לדת האימפריום. בין נפוליאון לקפיטליזם. ועל ידי זה שהוא מפגיש את הגיבור עם הכסף, הוא מצליח להתגבר על תאוות הממון או על טעות הממון שלהם. אבל למעשה, אם מדובר כאן ברג'יסייד, או לא רג'יסייד, המלך לא מת, המלך רק נשכח, הוא נעזב באיזה מקום, עם הכתר על ראשו, מדובר כאן בהדחה של המלך. כל האנשים האלה משתתפים בו. כולם נעשים מלכים. כל אחד, זאת אומרת, תופס את מקומו של המלך, לרבות בעל התפילה. אמנם זה קורה לו מאוחר. שפתאום אנשים מוצאים אותו והם אנשים שהפרינציפ שמנחה אותם זאת התפילה והם מאמינים שהם בו ימצאו את האלוהים שלהם. בקיצור, אני רוצה באמת לסיים כדי לא לגזול זמן. הסיפורים דורשים דקונסטרוקציה מרחיקת לכת בהיותם סיפורים מפני שהם מדברים על אנשים גיבורים, על מצבים, על מרחב, על זמן, ולא על הנחות מופשטות תיאולוגיות שאולי הן מונחות ביסודן. והקריאה של הסיפורים צריכה להתפתח בכיוון הזה, שהסיפורים פותחים, לא סוגרים, לא מובילים למשמעות, לחד משמעות, אלא מובילים לריבוי משמעויות, לרבות למשמעויות קומיות, הומוריסטיות וחתרניות. תודה רבה.